מערכות גוף משתתפות במאמץ. רוכב אופני הרים הוא ספורטאי שמפעיל את גופו במאמצים גדולים. נבדוק את פעולת מערכות הגוף של הספורטאי בזמן מאמץ. לפניכם שתי אפשרויות לביצוע משימה. באפשרות א' תענו על השאלות בכתב. באפשרות ב' תשלימו תרשים ותענו על השאלות. אפשרות א' עונים על שאלות. אחד, מה קורה לספורטאי בזמן המאמץ? רשמו את השינויים החלים בגופו. 2. אילו מערכות גוף משתתפות בו זמנית בפעילות זו? 3. בין אילו מערכות גוף הפועלות בזמן המאמץ מתקיימים קשרים? 4. בחרו שני קשרים ופרטו מהם מה החומרים שעוברים, מהיכן להיכן, למה החומרים גורמים, איך הם משפיעים. אפשרות ב' משלימים תרשים ומפיקים ממנו ידע. העתיקו למחברתכם את תרשים הקשרים בין מערכות הגוף לפעילויות שהגוף מקיים, והשלימו אותו. התרשים נמצא בעמוד הבא. לאחר השלמת התרשים, ענו על השאלות הבאות: מה קורה לספורטאי בזמן המאמץ? רשמו את השינויים החלים בגופו במקום המתאים בתרשים. אילו מערכות גוף משתתפות בו זמנית בפעילות זו. ציינו זאת בתרשים. האוויר הוא חצים לתיאור הקשרים בין המערכות האחראיות לשינויים שחלים בגופו של הספורטאי. בחרו שני קשרים ופרטו מה הם החומרים שעוברים, מהיכן להיכן, למה החומרים גורמים, איך הם משפיעים.